זכינו להפסקת אש. מקווה שהקדוש ברוך הוא ישמור ויגן ויציל את כל תושבי ישראל, שלא יונה להם כל רע. וגם נקווה שהארורים האלה שנמצאים שם לא יחרשו עלינו רעה עוד פעם, כי זה כבר פעם רביעית מאז ההתנתקות. באמת צריך לדעת שזה חוק חקוק וקבוע. התורה אומרת שאם אתה משאיר אותם בארץ ישראל, הם יצורו אותך, יהיו נסיקים בעיניך וצינים בצדיך, יציקו לך, לא יתנו לך רוגע, ככה הם. זה טבעם, זה הקדוש ברוך הוא כתב בתורה, וזה חקוק, יותר מאשר חקוק בסלע. וגם הדבר נוסף, לא יודע אם אתם יודעים, סיפר לי איזה חבר שהוא נמצא בתקשורת הערבית, הם בטוחים, מספרים לעצמם שהם החריבו את מדינת ישראל מן היסוד עד טפחות. מחקו את תל אביב, מחקו את ירושלים, מחקו את הכל, הכל פה הריסות, והם ניצחו את ה... כמו שבששת הימים הם סיפרו לעצמם שהם כבשו את באר שבע ואת אשקלון וזה. השקר הזה שהם משקרים, זה כבר כתוב. אומר דוד המלך, אשר פיהם דיבר שווא וימינם אם ישקר. מתפלל דוד המלך, אומר ריבונו של עולם, אתה תעזור, תעזור לנו, כיוון שאנחנו לא נשקר כמותם. אבל זה פצני ואצייני מיד בני נחר. אשר פיהם דיבר שווא וימינם אם ישקר. לא רק בזה הם משקרים. כל דבר שהם יכולים משקרים. משקרים שאנחנו שרפנו להם מסגדים, ואנחנו רודפים את הערבים. איפה? לא היה ולא נברא. משקרים בעולם שאנחנו הרגנו תינוקות. הם הרגו לעצמם. כל מה שנוגעים בו, שקר. שים אותם במכונת אמת, היא תתפוצץ. אנחנו צריכים לדעת שמתאם יש לנו עסק, שלא לרגע נתבונן נחשוב ש... שיש בהם דבר אמת. אומר הגאון מווילנה, בדור הזה, המלחמה בין הקליפה לבין הקדושה, זה תהיה מלחמה בין האמת ובין השקר. ולכן כתוב לרפנה, ונקראה ירושלים, עיר האמת. ואנחנו, בעזר השם יתברך, נתחזק כולנו במידת האמת, ובזה נקה את מידת השקר, עד אפר, אמן ואמן.